כל אדם ביקום שלנו התחיל מטיפה. טיפה קטנה כל כך שמסוגלת ליצור אדוות מים שנעשות גדולות יותר ויותר ויותר. כל אדם מחזיק בטיפה צבע קטנה שמאירה את היקום באור בוהק וייחודי. חלק בעלי צבעים בהירים, אחרים בעלי צבעים קיים יותר. על פי המיסטיקה, לכל צבע יש משמעות משלו. הצבע שלי הוא סגול. תמיד אהבתי אותו, על כל גווניו. סגול תמיד ייצג מלכות, ולכן הוא סמל לאצולה, טקסיות, רוחניות ולתחום המסתורים. בנוסף, הצבע הסגול פירושו חוכמה והערה קדושות. לצערי, על אף כל אלו, אני לא יכולה שלא להרגיש כחוטט. כזו שנפשה מלאת חטא, מטונפת ודוחה. על פי חוקי ההלכה, הצבעים היחידים שיכולים להתאים לנשמה כמו שלי הם אדומים ושחורים. אבל אני מסרבת לקבל את גזר הדין, משום שהפשע היחידי שביצעתי הוא פשוט לחיות. אני מאמינה שלמרות שלכל אחד מאיתנו יש צבע משלו המייצג אותו, כולנו התחלנו מאותו צבע, זהב. או אולי יותר נכון לומר מין צהוב זהוב שכזה. זהב מסמל את אלוהים, המתגלם באור טרם בריאתו ואת הכוח האלוהי. מכיוון שכולנו ילדי האלוהים, על ידי כך שנוצרנו ממנו, כולנו חולקים את הצבע הזה. אבל הייתכן שלא כולנו יכולים להיות ילדי האלוהים? שאולי חלק מאיתנו אינם ראויים להיות מבורכים על ידו? אני זוכרת את עצמי בצילו. אני זוכרת צבע בהיר עם מצנוצי זהב מלווים אותי ומהירים את ילדותי. אבל אני מניחה שלא הייתי היחידה. כל הילדים מחזיקים בצבע כזה. הרי הם טהורים. הבעיה היחידה היא שהם מתפתים למצוא צבע טוב יותר ולהשאיר מאחור את הזהב הטהור. לעולם אל תעזבי את הזהב, אמרה אני בת החמש לעצמה. וכך עשיתי. חיבקתי חזק את הצבעים שכל כך אהבתי. שמרתי על המנטרה הזאת ששילבה את שני הצבעים ככל שיכולתי. תהי נחמדה, נעימה לאחרים, כבדי את כולם, ואל תתני לאף אחד לשבור את רוחך. ניסיתי. אין לכם מושג כמה ניסיתי. כל יום בבית הספר, וכל פעם שהילדים היו מתאכזרים אליי, כמו למשל להרביץ לי, לקרוא לי בשמות, אפילו טעו למה אני עדיין חיה. חזרתי שוב ושוב על המנטרה הזאת בראש שלי. גם כשרציתי לסיים את הסבל הזה בכל לילה עם הכרית על פניי, היה קול בראשי שאמר את המנטרה בשבילי. ומיד אחר כך הייתי מורידה את הכרית מעל פניי, מחזירה למקום, ונותנת לעצב למלא את עולמי. בבוקר הייתי מתעוררת, מזייפת חיוך, והולכת להזזל, לבית ספר. מצטערת. לגרום לכולם להאמין שהכל בסדר, שאין שום דבר רע. הצלחתי תמיד עם התוכנית שלי. למרות שרציתי שמישהו יערים עליי ויבחין בזיוף, אבל אף אחד. לפעמים הייתי מסתכלת מהחלון שלי בלילה ורואה שמיים מלאי כוכבים. בו בזמן הייתי מדמיינת לעצמי שבקרוב האביר שלי יבוא להציל אותי ויקח אותי לממלכתו, שתהיה רחוקה מכאן. גם בתור בוגרת אני לפעמים טועה מה קרה לאביר שלי. אבל שלא תבין אותי לא נכון, הייתי מאושרת פעם בילדותי. אני זוכרת כמה אהבתי לנסוע לחוף הים עם הוריי ואחותי. אני זוכרת איך אהבתי לרוץ אל הים, לשחות ולצלול בו. הרגשתי חיה, אפילו הרגשתי שאני בת הים הקטנה. אני זוכרת את הפעמים שנעשיתי מבולבלת, האם אני בן או בת, כי היה לי שיער קצר מאוד. אנשים רבים היו מדברים אליי כאילו הייתי ילד קטן, דבר שאינו הגיוני, כי התלבשתי אך ורק בבגדים של בנות. אני עדיין טועה אם הם באמת חשבו לעצמם, אוי, תראו, זה ילד מאוד הומו. בני אדם. אבל לצערי, על אף הזיכרונות הטובים, עמדתי בפני עולם אכזרי ואפור מאוד. עולם שבו אין אבירים משיריון עוצץ או נסיכים יפי תואר שיהיו מוכנים להציל יצור כמוני. בעיקר מפני שהם אינם קיימים בכלל. אני תמיד אוהב את סיפורי האגדות, אבל אני אף פעם לא אוכל להאמין שמשהו כזה יקרה לי באמת. בעיקר בגלל שהתבגרתי מוקדם מדי, כי החלק האחרון בפרק הילדות שלי נחרב. אני תמיד אזכור את אותו יום קיץ אכזר שבו רק רציתי לחזור הביתה. אבל זה היה נגד רצונם של הבריונים. במקרה כזה, זה רק הגיוני לתת עונש אגון. ההוראות לכך פשוטות למדי. כל מה שצריך לעשות זה לקחת ילדה קטנה מאוד. למשל אני כילדה. ופשוט להתחיל לשחק בה עם החברים שלך, כאילו הייתה פחית עלובה. ניתן כמובן לעבור ולהרביץ לפרחחית המזוהמת, תוך שפוצעים אותה בעיקר בידיים וברגליים. תן לה לצעוק, זה רק עושה את זה מענה יותר. ועכשיו, כיוון שהוכחת שאתה גבר גבר, לך על זה. דחוף אותה בחוזקה לקרקע. מוודא שחבריך דואגים שתישאר שכובה על הקרקע. אל תשכח לפתוח את רוחסן מכנסיך לפני שאתה מתיישב מעליה ופותח את רוחסן מכנסיה. דאג שחבריך יראו את התחתונים הפרחוניים שלה. עכשיו, רוצי, רוצי משם כבר. תשכחי מהמכנסיים המחורבנים. רק תרימי אותם את התיק ותרוצי כבר. מהר, יש בניין ממול. תברכי לשם ותסתתרי. אל תעזי להשמיע ציוץ. אפילו לא לבכות. תבלי את הבכי, אחרת הם ישמעו אותך ויתפסו אותך. חכי. זהו. הם הלכו משם. אני מצטערת.
מצטערת שלא הצלחתי להציל אותך. אבל שתדעי שכשתתחילי את החטיבה, כן תתקלי בפרצופים מוכרים מבית הספר הישן, אבל זה לא יפריע לך. רק הבנים בחטיבה. או, הם יפחידו אותך. למרות שהם לא יעשו לך שום דבר. את תהיי כמו עכבר קטן ומפוחד. את תהיי כל כך מפוחדת ובסטרס שתתחילי לשרוט את עצמך עם כל דבר שיכול לשרוט. אבל עוד כדי צלקת. עוד צריטה, עוד אחת, ועוד אחת. עד שלא יהיה יותר מקום על הידיים הקטנות שלך. וכמובן, הכל יהיה בשקט כדי שאף אחד לא ישמע ולא יראה. ונחשימה עוד, את תכירי חברים נהדרים, תחזרי ליהנות שוב, לחייך. את תגדלי להיות אלמה צעירה שיש לה חיוך נצחי ומזויף, ולב הרוס וכמעט מרוסק לגמרי. זה לא נהדר? לא, ברור שלא. אבל את תגדלי, ותביני שאת יותר טובה מאלו שפגעו בך. הם אולי הצליחו לשבור אותך אז, אבל את נרפאת. את לא הקורבן כאן, את הגיבורה של הסיפור שלך. אני יודעת שתמיד תהיה עצובה, גם אם לא רואים מבחוץ. אבל את יכולה להרשות לעצמך להיפתח לכל צבעי היקום, כי חווית אותם אפילו מבלי ששמת לב בכלל. כולם חווים אותם, הם מקיפים אותנו כל הזמן. הם חלק מהאישיות שלנו, מהחיים שלנו, מהזיכרונות שלנו. וזה... זה כל היופי. This is me.